התחלנו. בסדר, אז אתה נסיך ארוך, נסיך ארוך. לא, אתה מלך ארוך, די ארוך. קבלו אותו. תגיד שאתה מתחיל. התחלתי כבר. לא, אז תסיים. לא, נו, התחיל, הנה. אל תפסיק. קבלו את ילד היום הולדת מלך ארוך. אהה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 
בארצות הברית מגלה תנאים חמודים ורואה דברים מדהימים עם האחים שהכי אוהבים שב והרותם מזל טוב לך גבר גבר קטן שתמיד מתחיל לכולם רותם בן שבע הכי מושם רותם זה לא מושם לבקש עזרה כדי להגשים את החלומות שלך כי כולם מאמינים רק בך מזל טוב רוקי קטן מכל המשפחה ומיקי שואף אותך שואף אותך כל הכבוד! תעמוד! כל הכבוד!